קהילת שפע יקרה, הורים, בוגרים, משפחות. אנחנו בערב ראש חודש אדר, ובאחד באדר משמיעים על השקלים. אז אנחנו מבקשים להשמיע על השקלים, ומבקשים שתשקלו בחיוב להמשיך לתמוך בנו. אנחנו מתחילים מעכשיו את מבצע מחצית השקל, ואנחנו מבקשים מכם עזרה, מבקשים שותפות בדברים השונים שמתרחשים בישיבה, בתמיכה במשפחות נזקקות, לכולל הרמים, למעלים בקודש, למבצעים השונים, למשל חלוקת המסכת הבאה. הלילה אנחנו נחגוג בשמחה גדולה סיום ש"ס של תלמיד בכיתה י"א, שגם הסיום הזה הוא חלק ממה שמתרחש בישיבה בעזרת התרומות הללו. אז אנחנו מבקשים מכם לקחת חלק ומזמינים אתכם להיות שותפים שלנו בעבודה, שיתחדש עלינו בעזרת השם חודש טוב ואדר מבורך.